היי, אז מה אני רוצה לדבר השבוע? מעניין אותי את הגננות, שתספרו לי, מה אתן עושות כאשר אתן משאירות מטלות לצוות? יש לי צוות שאני מאוד אוהבת, והן עושות דברים נפלאים כל הזמן. והשבוע קרה לנו סיטואציה של, יש לנו לחץ של יום העצמאות, ואני עושה מסיבה עם סבים וסבתות, וזו מסיבה שצריך להכין בשבוע, ואני מודה, מאוד לחוצה מזה. ויום ראשון אני הולכת קצר, אני משאירה מטלות, זה וזה וזה צריך לעשות. מגיע ביום שני, לא נעשה או נעשו רק מהדברים. טוב, אני אומרת, תקשיבו, אני השארתי, יש לנו רק שבוע, אני צריכה שזה צריך להתקדם. שוב משאירה ביום שני רשימה של מטלות, בבקשה תעשו כך וכך, צריך זה וזה, צריך להכין אביזרים, צריך להכין לוח נושא, תכינו הכל, מגיעה יום שלישי, לא עשינו. ואני אומרת, אבל למה לא עשיתם? אני מסבירה לכם שזה חשוב. מאוד מדגישה, אוהבת את הצוות, יש לי צוות נפלא, עושה רוב הזמן, עושה תמיד דברים מהממים. ואנחנו עובדות מאוד טוב. פה היה איזה פיקשוש, פיקשוש בהסבר שלי, או בבקשה, פיקשוש באנרגיה שלהם. אותו מגיע יום שלישי, דברים לא נעשו. ואני מתחילה להתעצבן, אני אומרת, אני לא מבינה, מה עשיתם? יומיים בשבוע צהריים, מה עשיתם? למה הדברים? למה אין לוח נושא? תכף נגמר יום העצמאות. למה אין אביזרים למסיבה? אנחנו צריכות להתחיל להתקודד, אנחנו צריכות... ובשנייה שאני מתעצבנת, מה קורה? טיק, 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 הכל מוכן, פתאום אין בעיה, ועושים ומסדרים וזה. בעיות לא מפסיקות, צריך להקליל להעביר לשירים, פתאום לא מוצאים את המעביר, פתאום לא מוצאים את זה, ומצאתי את עצמי מתפוצצת. אז מעניין אותי, לשמוע דווקא את דעתכן ולא לתת הפעם את העצה, מה אתן עושות במצב כזה? שוב, צוות שאתם אוהבות, שעובדות איתו הרבה זמן, שבאמת עובדות נהדר ונותנות את הנשמה, ומצד שני שבוע אחד הלחוצים מבחינתי שיש, והדברים לא נעשים, אז אני מחכה לשמוע עצות. ביי.